אז תודה לכולם שהצטרפתם למפגש החודשי של פורום תא בישראל. הניסיון מראה שיש כמה אנשים שהצטרפו יותר מאוחר, וניסיון גם מראה שיש הרבה צפיות של ההקלטה בשלב יותר מאוחר. הפורום הזה הוא מתכנס פעם בחודש, אנחנו מנסים להביא תכנים רלוונטיים. אם אתם רוצים לדעת מה התכנים הבאים, נשמח להודיע לכם. את המפגש הבא יארח ניר שנמצא פה. ניר יצטרף לתא בישראל כמנהל יחידה עסקית, והוא יארח את הפורום הבא, עוד לא קבענו את הנושא, אבל אנחנו נקבע אותו. את הפורום הזה מארחת מיכל שלומי. מיכל שלומי היא מנחה בתא בישראל. בנוסף היא גם מאמנת אג'ייל, נוכל לשלב את שני הדברים ביחד, לאחרונה בהצלחה רבה. אז אני רוצה לתת את השרביט למיכל, שתארך את האירוע, בבקשה. כן, אז תודה אריק, אז באמת שמחה ונרגשת להיות כאן, בפורום של קהילת תא בישראל. אני אקדים בכמה דקות, גם למי שמכיר וגם למי שאולי קצת פחות, קצת סקירה על טאב ועל הפעילות שלנו, בעצם למה בעלי עסקים שולפים לטאב, מה הסיבה שהם מגיעים. אז אנחנו בעצם הרבה עסקים שבאים רוצים להגדיל את המערך לקוחות שלהם ואת שיתופי הפעולה. זה בעצם, אני חושבת, סיבה אולי מספר אחת שבעלי עסקים מגיעים, דרייבר מספר אחת, הם רוצים לאזן בין עסק קיים ובין החיים הפרטיים שלהם. איך עושים את זה? זה אתגר לא פשוט. להתמקצע בלמידה, בניהול של העסק, לראות מה עושים אחרים שנמצאים בסיטואציה דומה למה שהם נמצאים, ולנהל נכון יותר באמצעות כלים ושיטות, לקחת באמת מהניסיון של אחרים שכבר היו במקומות האלה, בשלבים שונים של העסק, בהתחלה, באמצע, לקראת סופו. מצטבר שהאתגרים האלה אפשר ללמוד הרבה מניסיונם של אחרים, למצות את צביעות הרצון שלהם כבעלי העסק, של העובדים בעסק, של הלקוחות, מהשירות שניתן או מהמוצר, סיבה גם מאוד מאוד טובה. הרבה פונים אלינו כי רוצים להאיץ את העסק, רוצים להגדיל אותו בצורה משמעותית, להאיץ תהליכים של גיוס הון, גיוס הון אנושי, לשמר לקוחות, לנהל את הזמן באפקטיביות, להגדיר את האסטרטגיה ודרך הפעולה, לעבוד עם השותף, גם אם עבדנו איתו תקופת זמן, מה? פתאום כשאנחנו מצטרפים לטאב, משהו אחר נפתח שם ונותן מקום מאוד מאוד טוב. להגדיל את הנוכחות הדיגיטלית, מאוד מאוד רלוונטי, גם בימים האלה של קורונה, ומקום שבאמת אפשר לשתף ללא אינטרסים, מקום שאפשר לשתף דילמות, גם בין החבר לבין עצמו, שאין מקום אחר, אין בעצם מקום אחר לעשות את זה, וזו פלטפורמה מאוד טובה, איכותית, בטוחה, פתוחה, והיטאב. אז אני רוצה להראות לכם סרטון קצר עלינו, ונמשיך משם. אני אשתף רגע. Being a business owner can feel lonely at times. Let's face it, all too often you're on your own when it comes to making key decisions. Cost? Being a business owner can feel lonely at times. Let's face it, all too often you're on your own when it comes to making key decisions. Constantly shouldering all of the responsibility can be overwhelming. Finding a work-life balance often seems impossible.
you shouldn't have to face these challenges alone. That's why we created the Alternative Board, or TAP, an exclusive international organization that provides advisory boards and executive coaching to help business owners overcome obstacles and seize new opportunities. Since 1990, our members in countries around the world have been working together to strategically help their businesses grow and thrive. Here's how the Alternative Board works. Every month, you meet with your advisory board, which is comprised of up to 10 non-competing business owners and is led by a highly trained TAP facilitator coach. Each member will have the opportunity to present a specific challenge or opportunity that he or she wants to focus on. And together, the board will get down to work, brainstorming, giving specific advice, and developing plans. Working with members from a variety of industries and hundreds of years of combined business experience will help spark new ways of thinking about your challenges and will help you run your business more effectively. You'll leave each board meeting with new knowledge, solutions for dealing with issues, and resources to help you run your business more strategically. Then, in between your board meetings, you meet with your facilitator coach for one-on-one executive coaching sessions. Together, you can follow up on commitments made during the board meeting and discuss any urgent issues. Your coach will work with you using our proprietary tools to strategically lead your business to the success you hope for and the life you want to live. You are the catalyst for change in your business. Just think of what you could do with a team of experts behind you. Contact us now to find out more. אוקיי, אז זה קצת עלינו ועל טאב, אז באמת הובלה שנמצאת בארצות הברית, בצמיחה מאוד מאוד גדולה עכשיו בישראל עם צוות מנחים מיומן, קהילה גלובלית שמתמחה בהנחיית עמיתים ופועלים ב-22 מדינות, אלפי חברים ברחבי העולם, ומאחורי טאב יש מתודה, מתודה מוכחת להצלחה וכלים ניהוליים, ויש לנו גם סיפורי הצלחה מעוררי השראה גם של בעלי עסקים בישראל וכמובן בעולם. אז זה אנחנו וזה טאב, אנחנו מארחים את הפורום הזה ובאמת שמחה שהצטרפתם. הנושא שבחרנו להתמקד בו היום הוא 90 הימים הראשונים, בעצם 90 הימים הראשונים להצטרפותו של לקוח חדש לחברה שלנו, לארגון שלנו. הנושא הזה בעצם נמצא כנקודת כשל מרכזית, שזה הזמן שהרבה מהלקוחות שלנו דווקא נוטשים אותנו, למרות כל מאמצי הגיוס והמחירה שעשינו לפני הצטרפותם, אז משהו קורה שם אחרי שהם חותמים, אחרי שהם אומרים, כן, אנחנו רוצים לקבל את השירות שלכם. אז זה הנושא שלנו היום. הנושא הזה, אגב, מופיע בספר, ספר שמאגד בתוכו סיפורי הצלחה, 25 שנים של סיפורי הצלחה, עכשיו הוא כבר בעצם 30, של ביזנס אונרס, בעלי עסקים בטאב ומנחים, הוא מופיע שם בפרק השלישי, ומשם אנחנו בעצם התחברנו. אז מי כאן שנמצא, מעניין אותו לקבל את הספר, עותק דיגיטלי, נשמח, תכתבו לנו למי שיזמין אתכם ונוכל לתת. ובכלל, אשמח שככה נכיר אתכם קצת יותר, אז אם אתם יכולים בצ'אט לכתוב מי אתם, מה שם החברה שלכם, טלפון שלכם ואימייל, אז נשמח ככה להכיר קצת מעבר. זהו, אני רוצה באמת להציג לכם ולהזמין את בן מרקר מחברת פאורלינק. פאורלינק, חברה שעוסקת בפיתוח והטמעה של מערכת CRM ישראלית, יש לה למעלה מ-2,000 לקוחות במגזרים שונים בעסק. חיבור שלי עם פאורלינק ועם בן קרה דווקא דרך הפעילות שלי באקדמיה, שם אני מובילה קורס להנדסת תוכנה זריזה בתחום האג'ייל, והפרויקט שהסטודנטים עושים הוא מבוסס על מערכת פאורלינק, שם הם מפתחים בעצם תוספים על בסיס התשתית. אז בן הוא מוביל את הפיתוח העסקי ואת המחירות בפאורלינק, ובעצם ביחד עשינו חשיבה וכתבנו את המצגת הזו. הוא יציג לכם, יש לו תואר בהנדסת תעשייה וניהול, ותואר שני MBA,
אז אני מזמינה אותך, בן. תודה, מיכל. היי לכולם. אני בן. אני שנייה אעשה לכם שיתוף למסך שלי, שאני אמצא אותו, אם נהיו. אתם רואים, נכון? יופי, בדרך כלל שאני בשיחות עם הרבה אנשים, אז השתיקה זה כהסכמה, אז נמשיך בכיוון הזה גם. אז מיכל כבר התחילה להציג אותי, ועוד מעט אני אמשיך וארחיב. מראש אני אומר, אני מנהל את מחלקת המחירות והפיתוח העסקי בחברה, ונושא הדיון, המצגת, הרצאה היום, הוא נושא שאני לא מנהל אותו באופן ישיר, אבל הוא מאוד קשור אליי, גם בתור מנהל בחברה וגם בתור נציג מחירות, ואנחנו עוד מעט נבין טיפה יותר לעומק. אז בואו נתחיל רגע לדבר על פאוורלינק. אז פאוורלינק הוקמה בשנת 1997 על ידי אמיר סגר. אמיר אז היה סטודנט להנדסת תוכנה, והוא הקים את החברה עם עוד חבר או שתיים, אני אף פעם לא זוכר אם זה אחד או שתיים. ובהתחלה החברה הייתה חברה לניהול פרויקטים. אתרי אינטרנט, מערכות מידע, CRM, ERP, מערכות ייצור לתכשיטנים, פעם השאפי התעוררה לכל מיני מערכות כאלה, זה היה נחמד. ואז באיפשהו ב-2009-10 נמאס לו להיות פרויקטור, והוא בעצם אסף כל האינפורמציה והמידע והיכולות שהוא מצא וגייס לאורך השנים, ובעצם החליט להתמקד במוצר CRM. ואז ב-2012 בעצם הושקע המערכת עם הגרסה הראשונה באופן רשמי. כבר אז הייתה מערכת אינטרנטית מלאה, SaaS. אבל בהתחלה, למרות שהייתה מערכת, עדיין ההתנהלות הייתה התנהלות פרויקטלית. זאת אומרת, כל הכוח שהגיע, היה פרויקט, והיה אפיונים, והיה התמאות, והיה מאוד כבד. וגם מזה אנחנו ניסינו לצמצם את הכבדות של המציאות הזאת. וב-2015 בעצם היו כמה שינויים שבעצם הפכו את המערכת להרבה יותר user-friendly ברמה של המשתמשי קצה שלה, ואז ב-2015 לקוחות התחילו להטמיע בעצמם את המערכת, כמובן תלוי בסוג העסק והמורכבות, אבל זה היה התגלגלות של המערכת עד אז. המערכת היא בעיקרון מערכת לניהול תהליכים עסקיים. עכשיו, תהליכי CRM קלאסיים זה תהליכי שיווק, מכירה, שירות לקוחות, לפעמים גם גבייה ולפעמים גם תפעול. בפועל, פאוורלינק היא מערכת שמסוגלת לנהל כמעט כל תהליך עסקי. סתם כדוגמה, אנחנו כחברה מנהלים את התהליכים של הגיוס כוח אדם שלנו גם מתוך המערכת. אנחנו קולטים פניות של מועמדים ויש לנו מלאי של משרות, ואנחנו עוברים את כל תהליך הגיוס גם מתוך המערכת. כמו שמיכל אמרה, היום עובדים עם המערכת מעל 2,000 עסקים בארץ, וקצת בעולם, זה עוד לא משמעותי. אנחנו כן הולכים לכיוון של פגיעה לשוק הבינלאומי, זה יקרה בקרוב. מבחינת היקפי כוח אדם, אז היום אנחנו חברה שמונה מעל 50 עובדים, והמחלקות הן יחסית קלאסיות, שיווק, מכירה, שירות, פיתוח, עיצוב, הנהלה. זה קצת עלינו. קצת עליי. אז אני בן מרקט, כמו שאמרתי, וכמו שמיכל אמרה, שיתואר ראשון בהנדסת תעשייה וניהול, יש לי MBA באוניברסיטת תל אביב. אני עובד בחברה כבר 3.5 שנים. למרות גילי הצעיר, אני בן 31, ואני רואה פה שיש חבר'ה שהם בשנה או שנתיים מבוגרים ממני. אז אני עד היום בחברה הייתי בקשר עם למעלה מ-10,000 לקוחות. אני לא יודע כמה אנשים יצא להם לדבר עם 10,000 בעלי עסקים,
מתישהו כנראה זה מגיע לכולם, אם זה התחום פעילות שלך. אז למרות גילי הצעיר והחוסר הניסיון הניהולי שלי בתור בעלים של חברה שעוד לא קרה, שמעתי הרבה מאוד סיפורים וראיתי הרבה מאוד מקרים, ואני חושב שיש לי מה להוסיף לחברים בפורום. אז בואו נעבור לדבר על מה שאנחנו, נדבר היום. אנחנו היום הולכים לדבר על, כמו שמיכל אמרה, על 90 ימים הראשונים, נקרא גם אונבורדינג, נקרא בכל מיני שמות שונים ומשונים. לפני שניכנס לאונבורדינג, בואו נדבר רגע על מה קורה בסיום של תהליך המכירה. אז מסתבר שיש כל מיני פעולות אצל עסקים שקורות בסיום תהליך המכירה, בדרך כלל זה קבלת תשלום, יש מקרים של הפנייה לגורם אחר, הצטרפות למועדון לקוחות, אני מניח שיש עוד מקרים, כל עסק והסגירת עסקה שלו. חשוב לי גם להגיד שאם יש לכם אינפוטים לתת לי בזמן המצגת, אז תרגישו חופשי, הצ'אט שלי פתוח, אנחנו נדבר על הדברים. אני אשמח לדעת אם אצלכם בעסקים יש פעולות נוספות שלא דיברנו עליהן שכן קורות בסיום המכירה. ואם בצ'אט ריק, אז זה אומר שקלטתי בדרך כלל המציאות. אוקיי. אמרנו, בטאב, כן, בטאב, למשל, אחד הדברים הראשונים שקורים בשלב הזה שבעצם העסק מצטרף להיות חבר, זה שאנחנו עושים מבדק אישיות, דיסק, שזה באמת משהו שנמצא שם בסיום שלב המכירה, וממש עם כניסה לשלבי ההצטרפות, וזה משהו שמאוד מאוד עוזר לנו בתהליך הפיתוח העסקי. תודה. מתנדבת מהקהל. אז בואו נדבר רגע על אונבורדינג. אז לקחתי פה איזשהו ציטוט מהספר שמיכל נתנה לי, אני לא אעבור עליו, אבל בגדול, מה שזה אומר, תהליך האונבורדינג, זה אומר שבתקופת זמן שבדרך כלל היא מוגדרת, צורך העניין 90 ימים ראשונים מיום קבלת ההחלטה, הצטרפות, רכישה, whatever, זה בעצם נקודת, זה פרק זמן שהוא מאוד משמעותי עבור פיתוח קשר עסקי עם הלקוח שלנו, ואנחנו הולכים לדבר על זה היום. עכשיו, אונבורדינג בדרך כלל בא לידי ביטוי בשני הקשרים, הקשר הראשון זה אונבורדינג של לקוחות, ההקשר השני זה אונבורדינג של עובדים, בעצם גיוס של עובד חדש לחברה. אנחנו נתמקד היום באונבורדינג של לקוחות, אבל אני מניח שיש הרבה מאוד דברים שנדבר עליהם, שאפשר להקביל אותם גם לנושא של גיוס כוח אדם. אוקיי, אז בואו נדבר רגע על אילו פעולות אנחנו עושים אחרי שהייתה מכירה. יש אפשרות כמובן לבצע שיחת טלפון. לצורך הדוגמה, יש בסוכניות או בחברות ביטוח, יש איזושהי מציאות שהיא גם טיפה רגולטורית וגם לפעמים עסקית, שבעצם אחרי שמבוטח רכש פוליסה, הוא מקבל שיחת טלפון ממישהו במחלקה אחרת שמוודא שפרטי הפוליסה הם נכונים בשביל לא לבצע טעויות. עוד פעולה שיכולה להתקיים זה שליחת דואר אלקטרוני. היי, תודה רבה שהצטרפת, איזה כיף לנו, שיהיה בהצלחה. יש מציאות, אולי קצת פחות בתקופת הקורונה, שיש גם פגישות פרונטליות. אני קראתי איזשהו בלוג של, אני לא זוכר, של יקב, לא זוכר אם זה בארץ או בעולם, שברגע שלקוח מבצע הזמנה שהיא יחסית גדולה, אז מזמינים אותו ליקב, לסיור ולטעימות, וממש להכיר את הנפשות הפועלות מאחורי הקלעים, וזה אקט שהוא, הוא לא סקלבילי, אבל אני חושב שהוא יוצר איזשהו קשר אישי בין העסק לבין הלקוח, והוא חשוב. והדבר האחרון שאפשר לעשות כרגע, זה שליחת ניוזלטר, שזה מאוד דומה לדואר אלקטרוני, אנחנו נדבר על זה עוד מעט על, אולי לא מה זה ניוזלטר, אבל על דרכים להפוך את זה לטיפה יותר אפקטיבי. חשוב גם להבין מה המטרה של האונבורדינג,
בסדר, אז דבר ראשון, המטרה של האונבורדינג היא לוודא שהלקוח מרוצה. אם הלקוח מרוצה, אז או שהוא יפסיק לעבוד איתי, או שהוא לא ירכוש שוב פעם את המוצר או השירות שלי. ומהמטרת על הזאת היא בעצם נגזרות שאר המטרות, לבדוק האם יש דילמות, האם יש בעיות, האם יש פערים, פערי אינפורמציה שצריך לדעת לגשר עליהם. בעולמות של מוצרים מורכבים או שירותים, אז אנחנו גם רוצים לעזור ללקוח לעבוד נכון עם המוצר או עם השירות. וגם, לפעמים אנחנו לא מייחסים לזה דגש, אבל יש לקוחות שתהליך המחירה איתם מעורר אצלהם אמוציות והם מתלהבים, ואז הייתה עסקה, ואז יש איזושהי נפילת מתח, ובנפילת מתח הזאת יש גם מציאות של לקוח שמתחרט על הרכישה. כנראה זה תלוי בגודל העסקה ובמורכבות שלה, אבל גם בדברים כאלה אנחנו נתקלים, ומטרת האונבורדינג היא בעצם לצמצם את כל הנקודות כשל האלה. איך בכלל מייעלים את האונבורדינג? בסדר, אנחנו ממש נדבר על יותר דוגמאות קונקרטיות, אבל בוא נדבר שנייה על איך מייעלים את הדבר הזה. אז דבר ראשון, כדאי לעשות ורצוי, לעשות איזשהו תיאום ציפיות, כבר בשלבים המוקדמים, לפני שהלקוח חתם על הסכם, לפני שהוא משלם לי כסף, אנחנו רוצים להיות שקופים, לתת לו את כל האינפורמציה הרלוונטית. בחלק מהמקרים, גם העברה של איזשהו הסכם ללקוח, זה רק שהוא מייצר איזשהו תיאום ציפיות. הדגשתי פה את המילה ברור, כי לא תמיד ההסכמים הם ברורים. ומאוד חשוב שהלקוח יבין את כוונת המשורר במה שמגיע לו ומה שלא מגיע לו ברמת העסקה שהוא כרגע נכנס אליה. שמירה על תדירות מגעים, זה אני מכיר בתור נציג מכירות, שנציג מכירות יש לו איזושהי נטייה ברורה לשמור על איזשהו קשר רציף עם הלקוח, וברגע שהלקוח רכש, הוא כביכול עובר למישהו אחר, אז פתאום יש איזשהו בור, יש איזשהו ניתוק מגע עם הלקוח, ובעצם אף אחד לא מדבר איתו. והלקוח הורגל לתדירות מסוימת של מגעים ושיחות, פתאום אנחנו נעלמים לו, אז אנחנו כן רוצים לשמור על איזושהי תדירות כזאת או אחרת. רצוי וכדאי לעמוד בדברים שהובטחו ללקוח. והדבר האחרון שבעצם יעזור לנו בייעול התהליך הזה, ייעול השלב הזה, זה בעצם העברת מקל בצורה מסודרת. כמובן שהעברת מקל באה לתת יותר מענה למציאות של הלקוח באמת עובר בין עובד לעובד, ופחות אם אני עסק שנושא גם את המחירה וגם את התמיכה וגם את האונבורדינג בעצמי, אז אין טעם להעביר מקל לעצמי, אבל כשלקוח עובר ידיים אז בחברה, אז רצוי לעשות איזושהי העברת מקל מסודרת. הגיעה הקורונה, ופתאום צצו כל מיני מקרים שהקשר עם הלקוחות נהיה טיפה יותר דיגיטלי, טיפה יותר מרוחק. אז תקופת הקורונה וגם לפני, הרבה מאוד עסקים עברו איזשהו מעבר של דיגיטל. הקימו חנויות מסחר אינטרנטי, שימושים בניוזלטרים, יצירה של תכנים דיגיטליים, בלוגים, רשתות חברתיות, בעצם המגעים הלקוחות נהיו קצת פחות פרונטליים, אנשים לא הרגישו או לא מרגישים בנוח לטייל בחוץ הרבה, ואנחנו כן רוצים לתת להם איזושהי אינפורמציה או שיווקית או התמעתית, או לא משנה איך אני אקרא לזה, בשביל להמשיך את הקשר הרציף איתם. עכשיו, גם תהליכי אונבורדינג אפשר לבצע מרחוק, אם זה שליחת תכנים מסייעים בדואר אלקטרוני לאחר הרכישה, דיברנו קודם על ניוזלטר, בסדר? אז אם עכשיו אני רכשתי איזשהו מוצר או שירות, הייתי רוצה או הייתי מצפה מהעסק שרכשתי ממנו את הדבר הזה, לסייע לי בעבודה ובמימוש העסקה שלי. כמובן שזה יותר רלוונטי למוצרים שהם אולי יותר מורכבים או לשירותים, שבדרך כלל אני קונה יין, אז אין כל ציפייה לקבל תוכן במייל על איך לפתוח את היין, למרות שזה יכול להיות נחמד. בניית תוכנית אונבורדינג דיגיטלית. אנחנו נדבר על זה יותר לעומק, שאנחנו נדבר על מה אנחנו עושים בפאוורלינק, אבל
אנחנו גם רואים את זה היום שהרבה מאוד עסקים מעלים סרטוני how to's ותכנים גם לרשתות וגם לערוצי יוטיוב שלהם ובכל מיני פלטפורמות בשביל לעזור ללקוחות שלהם בתהליך האונבורדינג. שיחות טלפוניות היה גם לפני הקורונה, יש בקורונה ויהיה גם אחרי הקורונה, זה תמיד קיים. וובינרים לקבוצות של לקוחות. וובינר יכול להיות אחד על אחד, אבל אולי היינו שוקלים, אולי היינו רוצים שהוובינר הזה יעבור בצורה קבוצתית, מאוד דומה גם למה שקורה בטאב. וזה אקט שהוא חשוב, הוא גם יוצר איזשהו קשר ואיזשהו קשר אישי בין העסק לבין הלקוח, בין לקוח ללקוח, זה מעודד שיתופי פעולה, וזה דבר שהיום עסקים מתחילים לגלות אותו בתקופת הקורונה. וגם פונקציה של סקרי משוב, גם היה לפני הקורונה, גם יש בקורונה, זה לא איזה משהו מיוחד, אבל כן חשוב לנו לקבל איזשהו אינפוט מהלקוחות שלנו, בעיקר כי אנחנו לעתים, וזה לעתים ככה, בתקופת הקורונה, פוגשים אותם פחות באופן פרונטלי. השלב האחרון של תהליך האונבורדינג, או כל תהליך שהוא, זה בעצם בקרה על התהליך. אז כדאי ורצוי לעבוד עם דוחות כאלה ואחרים, מדדים, לבקר על תהליכים בצורה תקופתית, לזהות מגמות, אם זה ברמה של נטישת לקוחות, או רכישות חוזרות, או כל מיני דברים כאלה, שאנחנו יכולים לייצר תובנות עסקיות על הפעילות שלנו, וגם חקר מקרים נקודתיים. מה שאנחנו רואים כאן בדוח, מצד שמאל בתמונה, אנחנו בעצם רואים פה דוח שהוא נלקח מתוך המערכת שלנו, לא, זה לא המערכת האמיתית, זה נתונים שהם קצת אפקטיביים, אבל אנחנו בעצם רואים פה נתונים שהם מציבים לי בתור מנהל, או לי בתור משתמש קצה, כל מיני מידעים על הפעילות העסקית שלי. בסדר, אז אני רואה כמה לקוחות יש לי בשלב האונבורדינג מבחינת שווי, וגם מבחינת כמות. אני רואה כמה לקוחות יש לי עד היום, אני רואה פה איזושהי התפלגות של לקוחות לפי סטטוסים, והדוחות האלה הם דוחות שעוזרים לנו בעיקר ברמת ההנהלה לייצר תובנות עסקיות גם על הפעילות של הלקוחות ובארגונים ובעסקים שעובדים עם עובדים, אז גם לדעת לבקר ולמדוד את העובדים שלנו. בואו נדבר קצת על פאוורלינק ומה אנחנו עושים ברמת האונבורדינג. אז דבר ראשון, או דבר שני, לפי הבולטים, אנחנו הקמנו מחלקת Customer Success, שהיא מחלקה מופרדת ממחלקת הספורט, מחלקת התמיכה, שכל המטרה שלה זה לעזור הלקוח לממש את הפעילות שלו בתוך המערכת. זה יכול להיות בדמות הדרכות מרחוק, זה יכול להיות בדמות של הפניה לסרטונים או מאמרים רלוונטיים מהמרכז תמיכה. חשוב לנו שהלקוחות יצליחו לעבוד ויעבדו כמו שצריך עם המערכת, גם ברמה העסקית וגם ברמה האישית, אז זה הדבר הראשון שעשינו. אין מה לעשות, ולקוח שיצטרף לפאוורלינק, אנחנו בתור מחלקת המחירות, נוצר איתו איזשהו קשר אישי, כי המחירות הן לא מחירות של מסטיק במקולת, ויש פה איזשהו תהליך שנציג המחירות עבר עם הלקוח, וכמו שאמרתי קודם, שלקוח בעצם הוא רגיל איזושהי תדירות מגעים מסוימת, ואז פתאום הוא רוכש, ואז התדירות הזאת היא קטנה משמעותית או אפילו נעלמת, זה יכול להיות איזשהו קשר, ואנחנו בחברה מנסים גם שנציגי המחירות יהיו מעורבים בתהליך האונבורדינג, אמנם בצורה די עדינה, כי אנחנו לא רוצים להסיט אותם מהפעילות העסקית השותפת שלהם, ואנחנו כן רוצים שהם ישמרו על איזשהו קשר ראשוני, קשר עם הלקוח אחת לתקופה, בעיקר בזמן, בעיקר בהתחלה, בשביל לוודא שהלקוח מרוצה. אנחנו כמובן גם מבצעים בקרה ודוחות על הפעילות של הלקוחות שלנו. אנחנו בודקים כל מיני דברים, בין היתר אנחנו בודקים אחוז שימוש, אחוז שימוש אצלנו בעצם מוגדר ככמות הפעמים שהלקוח נכנס למערכת מיום ההצטרפות שלו. 100% שימוש זה אומר שהוא נכנס כל יום, 50% שימוש זה אומר שהוא נכנס יום כן יום לא, 200% שימוש זה אומר שיש כנראה כמה עובדים שעובדים על אותו משתמש,
אז זה דבר ראשון שאנחנו בודקים, אחוז שימוש משפיע ומראה לנו בעצם עד כמה הלקוח אינטואיט ועד כמה מעורב בפעילות שקורית בתוך המערכת. דבר שני שאנחנו בודקים זה כמות פניות למוקד. בסדר, זה יכול להיות שאלה פשוטה של איך עושים משהו, וזה יכול להיות משהו יותר מורכב כמו איזה בקשה של פיתוח או אפיון או משהו כזה, אז אנחנו רואים כמה הלקוח פנה, וגם אנחנו בודקים, וזה אולי הדבר הכי חשוב, עד כמה הלקוח מימש את הפוטנציאל שלו. בסדר? אז הפוטנציאל של הלקוח אצלנו מורכב משלושה ממדים. הממד הראשון זה בכלל אינטגרציות, אם זה קבלה של לידים, קבלה של פניות, תראות שירות, עסקאות מאתר קומרס, הזמנות, whatever, אז האם כבר הוא מתחיל לקבל מידעים חיצוניים לתוך המערכת שלו? המדד השני זה אם בכלל מנוהל תהליך בתוך המערכת. כמו שאמרנו קודם, פאוולינג זה מערכת לניהול תהליכים עסקיים, ואנחנו רוצים לוודא שהתהליך העסקי, או התהליכים העסקיים ברבים, מתחילים להיות מנוהלים בתוך המערכת. והדבר האחרון זה בקרה. אילו מבקר את התהליכים העסקיים שלו, אילו מבקר את העובדים שלו. אילו בעצם שלושת המדדים שברמת המקרו אנחנו מגדירים כמדדים להצלחה של לקוח. לקוח שאין לו את אחד מהם, אנחנו צופים לאיזושהי בעיה איתו, ולקוח שאין לו שתיים או יותר, אז יש פה באמת איזושהי נקודת קשר, או אצלנו, או אצל הלקוח, או לא משנה, קצת ג' כרגע זה לא רלוונטי מהאחריות מי זה. אז אנחנו גם עושים ברמת ה-Customer Success מדידה ובקרה על נטישה של לקוחות. בסדר, כל לקוח שרק מרים את היד ואומר, היי, אני רוצה להפסיק לעבוד איתכם, אנחנו ממש מתחקרים כל מקרה לגופו. אין פה מחלקת שימור, בסדר? זה לא כמו בחברת הוט או בזק שלקוח אומר, היי, אני לא רוצה, ואז הוא מקבל שיחת טלפון מנציג אחר שאומר לו, בוא, תשאר, נעשה לך הנחה. זה לא שמה, אבל אנחנו כן רוצים להבין מה הסיבה שהלקוח רוצה לסיים את הפעילות שלו במערכת. וזה מגיע עד רמת המנכ"לית, בסדר? אנחנו כל מקרה כזה מדויין, מתעיין עם המנהל מחלקת Customer Success ועם המנכ"לית בשביל להבין איפה הייתה הבעיה, האם הבעיה הייתה במחלקת המחירות, האם הוא קיבל אינפורמציה לא נכונה, האם הוא לא קיבל את כל האינפורמציה, האם הוא אמר שהוא רוצה X, בפועל הוא רוצה Y, מנסים להבין מה הסיבה לעזיבת הלקוח. אנחנו גם בלי קשר לקורונה, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אבל בלי קשר לקורונה אנחנו התחלנו איזשהו מהלך של הקמת קורסים דיגיטליים מלאים, בסדר? אם זה קורסים למנהלי מערכת וקורסים לנציגי מחירות, קורסים לאינטגרטורים, איך מנהלים תהליך של, לא יודע, מכירת ושיווק פרויקטים בנדלן, אנחנו ממש פיתחנו ואנחנו מייצרים תכנים דיגיטליים מלאים לכל לקוח חדש בשביל לעזור לו, בשביל שהוא יצליח להבין איך הוא מממש את כל הפעילות שלו בתוך המערכת, גם אם הוא עובד על המערכת ביום שבת בצהריים והוא לא יכול לדבר עם המוקד. כשהתחילה הקורונה, אז אנחנו גם התחלנו בסדרה של וובינארים שבועיים. בסדר, וובינארים אלה בהתחלה היו בנושא מרכזי של התחלת עבודה עם פאוורלינג, ואחרי בערך שבועיים שלושה התחלנו לגוון את הוובינארים, וכל שבוע בעצם עובר וובינאר בנושא אחר, וזה הוא רלוונטי גם ללקוחות מתעניינים וגם ללקוחות פעילים וגם ללקוחות בתקופת האונבורדינג שהנושא הזה פוגש אותם. מה שאנחנו רואים כאן בטבלה מצד שמאל זה בעצם אותם מדדים שדיברתי עליהם קודם, בסדר? בצורה שהיא טבלית עם טיפה דאטה. אז אחוז שימוש, אני יכול להפיק ממנו כמה תובנות. כשאחוז שימוש גבוה, אני מניח שהחיים טובים והלקוח עובד בתוך המערכת והכל טוב. שהוא גבוה מדי, דיברתי על זה קודם, מניח 200%, אז הוא אומר שהלקוח עושה לי אולי abuse למערכת, אולי שתי עובדים נכנסים עם אותו יוזר, שלי כחברה זה לא מפריע, אבל לא זה יפריע יום אחד שהוא ירצה לדעת לנהל אותם או לנהל הרשאות, ואז אנחנו לא יודעים להתמודד עם זה. כמות קריאות זה יושב על אותו משקל, לקוח שיש לו קריאות, מספר גבוה של קריאות, זה אומר שזה לקוח מעורב, הוא מעורב בתהליך, חשוב לו מה שקורה כאן והוא רוצה שאנחנו נפתור לו בעיות, ובשביל זה אנחנו כאן.
מצד שני, אולי יש הרבה בעיות, אז צריך ממש להבין כל מקרה לגופו. הכוח שהוא על אפס פניות, נניח גלים של שמחה, וגם 50% שימוש, זה לקוח שאולי הוא, או שהוא כבר לא איתנו, או שהוא לא מימש את המדדים שדיברנו עליהם קודם, ובגלל זה אין אחוז שימוש מספק, או אין פניות, הוא רכש את המערכת ומאז הוא לא עשה איתה שום דבר. למטה בטבלה של העמודות, אנחנו בעצם רואים את הכמות קריאות, מה שאנחנו רואים בטבלה, בצורה גרפית, ואז אני יכול להשוות, לפי תקופות, לפי לקוחות, לפי מנהלי תיקי לקוח, אני ממש יכול לייצר לעצמי כל מיני תובנות עסקיות על הפעילות העסקית שלי בשלב האונבורדינג. לי בתור מנהל המחירות, אני עושה גם תפקיד של מנהל וגם תפקיד של נציג מחירות, אז נושא הנטישה או נושא האונבורדינג הוא מאוד חשוב לי. מספר לכם סיפור, אני התחלתי בעצם איזשהו פרויקט עם משרד תיווך גדול במרכז, לא משנה איך הוא נקרא, ועשינו 4 או 5 סשנים של זום וגוגל מיט והדגמות והשתתות מרחוק, וממש חפרנו לעומק את כל הפעילות שלהם, ואז נכנסנו אותם לאיזשהו תהליך של הטמעה, ובמסגרת תהליך ההטמעה עלו צרכים שלא עלו בשלב המחירה, שזה לפעמים קורה במחירת שירותים או בפרויקטים, ומה שקרה שם, הצרכים שעלו, הם היו צרכים שהם היו מאוד חשובים ללקוח למימוש, אבל הוא לא הזכיר אותם בתהליך המחירה, והצרכים האלה בסופו של דבר הביאו את אותו לקוח ואת פאולינג להפסיק את הפרויקט. הכל נגמר טוב, הכל נגמר עם חיוכים, אבל דבר כזה שקורה, שלקוח מתחיל לעבוד עם המוצר שלי, עם השירות שלי, והוא מפסיק, זה משהו שהוא קשה לי, הוא כואב לי ברמה האישית, אז אנחנו מאוד לוקחים ברצינות את נושא האונבורדינג אצלנו בחברה. עכשיו, הייתם בשקט, אז לא שאתם נהנים מהקול שלי, אומרים לי שיש לי קול רדיופוני, ואני צריך להיות שדרן רדיו, או שאתם לא מקשיבים, או שהכל בסדר, וזה גם תמיד אופציה. אני אשמח קצת לשמוע מכם, או בצ'אט, או באודיו, על העסקים שלכם, האם אתם מנהלים תהליכי אונבורדינג, האם אתם לא מנהלים, האם פעם ניהלתם וזה רק פגע לכם בהתנהלות. אני כן רוצה קצת להבין מכם, האם הדברים האלה פוגשים אתכם בפעילות העסקית שלכם? אז יש לי שאלה, כאילו חלק לפני שבכלל מתחילים את כל הייתי אומרת, הטכניקה של האונבורדינג, כלומר להכניס אותו למערכות וכו', אחד הדברים שיכול להיות חשוב זה לתת ללקוח תחושה שהוא בחר בחירה נכונה, זאת אומרת, הוא בחר את השירות הכי טוב, הוא בחר את המוצר הכי טוב, וכו' וכו'. חלק מהדברים, חלק מהשיטות לעשות את זה, זה שאלונים ללקוח. יש לכם, זאת אומרת, אתם תומכים גם בזה, גם מבחינת... כן, אז... לא ימציא כל פעם את המכתב הזה מחדש, יש לכם פורמטים כאילו שאתם מייעצים ללקוחות, להשתמש? אז מה שקורה אצלנו, בעצם לקוח שקיבל החלטה להצטרף למערכת, מקבל שיחת טלפון, אחד מהנציגי ה-Customer Success, ובמהלך שיחת הטלפון הזאת עובדים איתו ברמת המקרו על הצורך העסקי שלו ומה הוא היה רוצה לנו במערכת, רוצה לידים, רוצה פרויקטים, רוצה מחירות, רוצה שיווק, רוצה כל מיני כאלה, ובסיום השיחה בעצם אנחנו מרכזים לו תכנים רלוונטיים אליו, אם זה סרטונים, מאמרים, גם דיברתי על זה קודם, ובעצם אנחנו מתחילים להזין לו אינפורמציה של איך הוא בעצם מביא את המערכת מאיזשהו מוד של מוצר מדף למוד של מערכת שיושבת יותר קרוב לפעילות העסקית שלו. בלי קשר לתהליך הזה, וגם התהליך הזה הוא תהליך שהוא שוטף. בסדר, אם היום דיברתי עם לקוח ושלחתי לו איזשהו סרטון של איך עורכים כרטיס לקוח, אז אני אפתח לעצמי משימה ואני אדבר עם הלקוח הזה עוד יומיים לבדוק אם הוא עשה את זה. זאת אומרת, יש פה איזשהו
תהליך ממש שמנועל בין הנציג לבין הלקוח, לוודא שאנחנו בדרך הנכונה. בלי קשר, יש גם סקרי משוב שיוצאים לכל לקוח אחרי שהוא פונה למחלקת התמיכה. זה סקרי משוב כזה עם סמיילים חמודים, עד כמה היית מרוצה, בין סמייל יצוא וסמייל ישמח, עם אפשרות להזין גם מייל חופשי, וחלק מהבקרה הנציגים זה גם עד כמה הלקוחות היו מרוצים מהמענה שהם קיבלו. כמובן שסמיילים עצובים ובוכים מקבלים מענה ובדיקה נקודתית למה אותו לקוח השאיר סמייל עצוב. אנחנו מכירים שאנשים חווים שירות לקוחות בצורה אחרת, יכול להיות שאני אומר שהשירות של פאוורלינק הוא מדהים, ואתה תגיד שהשירות של פאוורלינק הוא מזוויע, אז אנחנו כן רוצים לתת מענה לדבר הזה. יפה. אז אני רוצה ככה להגיד מה אנחנו, כאילו, אונבורדינג, אני מאוד מאוד כמובן תומך בזה, בתהליך של אונבורדינג. אנחנו מוכרים סרוויס בעצם, אנחנו לא מוכרים מערכת, אז אנחנו מוכרים שירות, ויש פה מספר מנפים של טאב, שכל אחד מהם עבר הדרכה בקורס איך עושים אונבורדינג מסודר. ואני, שאני עוזר לאנשים בתהליך, אני כל הזמן מדגיש בפניהם שלקוח, גם שהוא חתם על הסכם, הוא עדיין לא לקוח, זאת אומרת, הוא עדיין פרוספקט, גם שהוא לקוח, עד שאנחנו לא ממש יודעים שבאמת עברו כמה תהליכים, ואנחנו מתחילים להרגיש בטוחים. מי שעושה את האונבורדינג בישראל, לא יכולה להגיע לפגישה הזאת, אבל יש לנו מנהלת קהילה שעושה אונבורדינג לפי פורמט מאוד מאוד מסודר. אבל עם כל זה, אני חייב לציין שרשמתי עצמי כמה הערות עכשיו לאור המצגת שלך, על כמה דברים שאפשר להוסיף ולשפר, כמו מדדים, פשוט שיטת הרמזורים, אדום צהוב ירוק, אפשר בהחלט להוסיף דברים כאלו, עשינו את זה בהתחלה. אולי יש רמזורים. קצת הפסקנו את זה. אז כן, אז אונבורדינג, אני גם בא אישית ברקע של מחירות, של הרבה שנים, של פיתוח עסקי, ואני גם תומך במה שרשמנו בזימון לפגישה, שאונבורדינג הוא בעצם החלק הכי קריטי בחיי לקוח. אם לא עושים אונבורדינג טוב, אז החיי לקוח הם הרבה יותר קצרים. אחת המחשבות שלי עלות בהקשר של השיחה הזאת של האונבורדינג, זה שכשאנחנו נמצאים בתהליך כזה עם כמה לקוחות, במיוחד אם אנחנו עסק קטן, זה שאנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים אולי בתקופה הזאת לקחת הרבה לקוחות חדשים כדי לתמוך בכולם בתהליך האונבורדינג. כלומר, שאנחנו צריכים להבין שתשומת הלב שלנו והאנרגיה שלנו כנראה הולכת להיות ללקוחות החדשים שידרשו את זה, ולאזן עם אלה שממתינים לשירות או רוצים גם, כדי שבאמת כל אחד יקבל את השירות המיטבי, מצומת לב הנכונה, בזמן שהוא צריך את זה. שאלה, מבחינת התאריכים, שתי שאלות. שאלה ראשונה, מבחינת, נקרא לזה reminders, איך אומרים את זה בעברית? האם יש לכם המלצות, דוגמה, נניח שהלכתי ללקוח משהו, אמרו להחזיר לי איזה הסכם חתום, או אמרו להחזיר שאלון חתום, ואז יום לפני, שים לב, הלקוח אמור להחזיר, או יום אחרי, שים לב שלא חזר. בעיקרון, ברמת המערכת זה קיים, זה תקף גם לשלבי המחירה, גם לשלבי האונבורדינג, גם לשלבי השירות, ובצורך העניין משימות או רימיינדרס, כמו שאתה קורא להם, זה אחד מהכלים של המערכת, לשמור על איזשהו קשר עם הלקוח, או איזה משהו פנים ארגוני שמופנה כלפי הלקוחות. זאת אומרת, עכשיו אני שולח, נניח, הצעת מחיר ללקוח, או שאני מחכה ממנו לתשובה על עם איזה מערכת דיוור עובד לצורך אינטגרציה, אז אני פותח עצמי איזשהו רימיינדר לוודא שהדברים האלה קורים. אוקיי. אם זה מה ששאלת.
זאת אומרת, אתה פותח, זאת אומרת, זה משהו שאתה כאילו, זה באופן יזום צריך לפתוח את הרימיינדר. זה יכול להיות באופן יזום, ברמת המערכת זה גם יכול להיות איזשהו רול עסקי שקורה באופן אוטומטי. אוקיי. עכשיו, מניסיון או מידע, יש לכם גם הצעות או פרמטרים, שכך שאתם יודעים מה נהוג בדרך כלל? אני חושב שזה מאוד תלוי עסק. אני יכול להגיד לך עליי כדוגמה, שאני עכשיו, בתור נציג מחירות, שולח לי נלך הצעת מחיר ללקוח, אז זה מאוד תלוי באיזה יום אנחנו בשבוע, זה מאוד תלוי מה גובה הצעת המחיר, וזה מאוד תלוי עד כמה הלקוח דחוף לו או לא דחוף לו. וזה דברים שאצלי הם קצת דינמיים. כי אצלי המערכת, העלות היא מאוד גמישה. אני מניח בפעילות עסקית שהמוצרים הם הרבה יותר מוצרי מדף, ולא משנה כמה אני קונה, אז המחיר הוא אותו מחיר, או לא משנה מה, אז כנראה שאני בתור בעל עסק יבין מה התדירות הנכונה בדרך כלל לעשות את הרימיינדר הזה. אבל זה גם, זה נקודתי, אני לא יודע אם יש לי איזה משהו, איזשהו כלל אצבע להגיד, עסק הזה צריך ככה, ועסק אחר צריך אחרת. אתה יודע, גם יש עסקים, ונדבר לא מעט עסקים, שבכלל הם לא עובדים עם מנגנון הרימיינדרים או הפולו-אפים. הם מבחינתם דיברו עם לקוח, ושם הם מחכים שהלקוח יחזור אליהם. לא חושב ששיטה, לפי זה לא שיטה נכונה לעבוד, זאת אומרת, כבר השקעתם כסף, שיבקתם, הבאתם לקוח, הבאתם ליד, תעשו שיחה, תעשו מייל, תעשו איזה משהו אקטיבי מהצד שלכם, בשביל להראות ללקוח שהוא גם חשוב לכם. אני דיברתי עם לקוח לפני שבוע, אמר לי, בן, אני לא חשוב לך, אתה כנראה לא רוצה אותי בתור לקוח. אמרתי לו, למה? אמר לי, לא דיברת איתי שבועיים. אמרתי לו, תשמע, לא ענית לי שבועיים, אבל אפשר להסתכל על זה בתור כזה שלא דיברנו שבועיים. אז הלקוח לפעמים גם מצפה לקבל את האינפוט הזה מאיתנו, שנתזכר אותו, כי הוא לא תמיד זוכר. אבל אין לי איזשהו כלל אצבע שלי. אני רוצה להוסיף למה שבן אמר, ולהגיד שלהיות פרואקטיבי ולנהל את התהליך הזה, זה מאוד מאוד חשוב. ומה שאני עושה בפעמים זה חושבת לעצמי, מה הזמן הצפוי שהייתי מצפה באמת שהלקוח יחזור אליי? אם זה הסכם חתום או אם זה פעילות במערכת. ונניח החלטתי ש-24 שעות או 48 שעות זה הזמן הנכון, ושוב, זה תלוי גם באיזה יום בשבוע זה קרה וכן הלאה, ואז הייתי מאמתת את זה מולו, הייתי אומרת, האם תוכל לחזור אליי תוך 24 שעות, או תוך כמה זמן תוכל לחזור אליי, ופשוט כחלק מההסכם שלנו, כשהוא מקבל את המשימה, לעשות על זה את המעקב, באמת מול הזמן הזה. ומחינת את חתימה על תפסים דיגיטליים, על באמת מעקב אחרי משימות, שלחתי מייל שחוזר חזרה על האם זה נכנס אוטומטית מאשר שזה הגיע, תהליכים כאלה? זה קיים. שזה מסתנכן עם מערכות אימייל סטנדרטיות, אתה אומר. שאנחנו מדברים פה על סינכרון מיילים, או שאנחנו מדברים פה על חתימה על מסמכים, שתי חלקים, שלחתי אחד, חתימה על מסמך, שתיים, שלחתי שאלון, והוא מחזיר את השאלון, ואז אני מקבל גם נוטיפיקציה, זה מעדכן ישירות גם את ה-CRM, שהטופס חזר, או השאלון חזר. אז אתה מעביר אותי להיות טיפה טכני, ואתה מחזיר אותי לכובע של נציג מחירות, ואין לי בעיה, אם זה מקובל פה על החבר'ה, אז אני גם אתן פה את הנאום שלי לשאלות האלה. לגבי החתימה על המסמכים, אפשר להוציא גם מסמכים עם קישור לחתימה, או במייל או ב-SMS, ואז הלקוח רואה איזשהו דף HTML-י, אינטרנטי, עם המסמך, עם הצעת המחיר, עם ההסכם, לא משנה מה, הוא יכול לחתום עליו או בטלפון הנייד או על מחשב, ברגע שהוא חותם זה יכול לחזור, מה זה יכול? זה חוזר לתוך המערכת כ-PDF חתום. לגבי השאלה אחרת, על שליחת משוב או איזה משהו כזה, זה יושב בגדול על אותו עיקרון. זאת אומרת, כשאני שולח משוב ללקוח, אז והוא לוחץ על סמיילי עצוב או סמיילי בוכה או כל דבר כזה או אחר, מאחורי הקלעים יש פה איזשהו דף נחיתה.
דף נחיתה הזה, ברגע שהלקוח לוחץ על משהו, האינפוט הזה חוזר לתוך המערכת, ואז אפשר לעקוב אחרי זה ולראות את הנתונים האלה גם בתוך המערכת. תודה. יש לי שאלה, האם התוכנה הזאת היא רק לאונבורדינג או גם אחר כך? לא, התוכנה הזאת היא לניהול כל התהליך העסקי, זאת אומרת, גם תהליכים שיווקיים, בקרה על פעילות שיווקית, לא יודע מה, לידים, מקורות הגעה, whatever, גם מערכת לניהול מחירות, ניהול של לידים, משימות, פולו-אפים, פגישות, תזכורות, הצעות, מחיר, כל. יש גם אפשרות להוציא מסמכים חשבונאיים מתוך המערכת, לנהל תהליכים של גבייה, תהליכים של שירות לקוחות, קריאות שירות, טיקטים, כל אחד קורא לזה בצורה אחרת. יש גם מודול ניהול פרויקטים בתוך המערכת, וכמו שאמרתי קודם בפתיח, ברמת העיקרון אפשר לנהל כל תהליך עסקי, זאת אומרת, ואז נתתי דוגמה שאני כחברה מנהל גם את התהליכי גיוס כוח אדם שלי בתוך המערכת. למרות שזה לא הייתה כוונת המשורר של אמיר ברגע שהוא בנה את המערכת. כי מה שבאמת קורה זה שחלק גדול מהתהליכים האלה הם תהליכים שחברה צריכה לאמץ אותם גם לאורך כל היחסים שלה עם הלקוח, ולא רק בהתחלה. ואם כבר מתחילים, אז למה לא להמשיך עם זה עד אין קץ? נכון, תראה, יש פה איזושהי דילמה. בדרך כלל, עסקים שהם עסקים גדולים, ברמת המערכות מידע שהם עובדים איתם, הם עובדים הרבה מאוד מערכות. לצורך הדוגמה, חברת יס היא לקוחה שלנו, וכל מערך המשווקים החיצוניים של יס עובדים עם פאוורלינק, אבל חברת יס, מה שהיא עושה פאוורלינק, היא עושה רק ניהול לידים. קולטים לידים, מדברים איתם, סטטוס, משימה, שם זה נגמר. אין פה בילינג, ואין פה הצעות מחיר, ואין פה הזמנות, זה הם עושים במערכת ERP אחרת, ויש להם עוד מערכת למרקטינג, ויש להם עוד מערכת פנימית שלהם, זאת אומרת, כל מערכת אצלהם היא מערכת שהיא מתמחה בחלק מסוים בשרשרת בסיפור הלקוח, ואז זה מה שקורה. בעסקים שהם יותר קטנים, אז באמת המציאות ובדרך כלל הדרישה היא לצמצם מערכות, גם ברמת עלויות וגם ברמת חיסכון אינטגרציות וקבלת תמונת מצב רוחבית על גבי הלקוח, ואז באמת במקרים כאלה, אז עסקים שעובדים במערכת, הם מקבלים, אמורים לקבל, אם עובדים אותה בצורה נכונה, אמורים לקבל איזושהי תמונת 360 על הלקוח שלהם. זאת אומרת, אני רואה מה קרה איתו בכל תהליך המחירה, אני רואה את כל הצעות המחיר שהוא קיבל, אני רואה את כל החשבוניות, כל הפרויקטים, כל הקריאות שירות, אני ממש רואה מה קרה עם הלקוח שלי מהרגע שהוא השאיר לי פנייה כליד, עד הרגע עד היום. אוקיי, תודה. בכיף. כן, ואנחנו באמת רוצים ככה להעלות את הדיון, להחזיר את הדיון באמת לשאלות ככה קצת יותר כלליות, לשמוע באמת עוד מכם, על הייתי אומרת יותר על התהליך, ומה קורה אצלכם, אם אתם מזהים בעיה עם הלקוח או בשלבים האלה, ואיך אתם מתמודדים עם המציאות של הקורונה בתחום האונבורדינג? קהל באישה. נשמע את תמר וגל. גל? האמת היא שאנחנו עוברות שיעור קשה בעניין הזה. מצאנו את עצמנו שחסר לנו בכלל ידע מקצועי במחירות. אנחנו באות, אנחנו מאנשי המקצועות החופשיים, הם מקימים עסק וכל יום רק מפתחים אותו, ואף פעם לא למדנו מנהל עסקים או מחירות, וזה באמת חור בהשכלה. ובאמת, בקורונה חידדה את זה, שזה נושא מסוים שאתם מגדירים אותו כאונבורדינג, אני לא מכירה אפילו את המונח, אבל כל מה שדיברתם עליו היה רלוונטי עבורנו. ואנחנו בשלבי ממש למידה, אין לנו מערכת שפועלת מתוך הבנה של התהליכים האלה. חסר לנו ידע. גל, את מסכימה איתי? לחלוטין, כן.
זה אחת התגליות שלנו לתקופה האחרונה, לגמרי. ואנחנו באמת נתקלים בבעיות, זאת אומרת, נחטפות לנו הצעות מחיר אחרי שהן נחתמות, כאילו, הזמן הזה מאוד מהיר, את הנקודה. אני חושב, תמר, אם יורשה לי, אני חושב אני לא מכיר מה שאתם עושים, אבל אולי בנקודה היום של העסק שלכם, אני מניח שזה לא עסק ותיק והרבה שנים, זה משהו כזה יותר הקמתי כזה, ובשלבי ההתחלה, אני מאוד אוהב לקבל אינפוט מהלקוחות שלי. זאת אומרת, גם לקוחות שאמרו לי, בן, בחרנו לעזוב את פאוורלינק, אז אני שואל אותם, למה? או לקוח שאומר לי, שמע, בן, אני בסוף הולך לעבוד עם מתחרה שלך, אני שואל אותו, למה? אבל מי שאומר, אני לוקח את זה ממש על עצמי, ואנחנו מנסים להבין איפה אפשר להשתפר. כי אם כבר הלקוח קיבל החלטה ללכת למישהו אחר, הוא כבר קיבל את ההחלטה ואני לא אשכנע אותו בכוח. אבל אולי יכולתי לעשות משהו אחר, או העובד שלי יכול לעשות משהו אחר, ואז למה אני אנסה למנוע את זה. באיזשהו תהליך למידה, שגם עסק שהוא יחסית ותיק כמונו, אנחנו גם עוברים את זה. אז את זה אנחנו עושות, באמת עושות, מנתחות את הסיטואציה, לומדות לפעם הבאה, מבינות בפעם הבאה יותר, אנחנו מאוד, אפשר להגיד שזה זמן שאנחנו ממש עוברות התפתחות בנושא. זה לא מוזנח בצד. כן. והמערכת שלך מאוד מעניינת. תודה. אני לא בעלים. אני דרך אגב עובד עם פאוורלינק, אני דווקא עברתי לפאוורלינק בתור בחירה. זה מאוד מסכן, דווקא התהליכים, לראות איזה עוד אפשרויות קיימות, ואני בעד אוטומציה ותהליכים בריאים. גמישות. גמישות. תהילי. ניר, אם הזכרת שאתה הכוח של פאוורלינק, אני יכול להשתמש בך בתור איזשהו דוגמה ודיון? יכול תמיד. אני אנסה, אתה לא חייב לשתף פעולה. כשאתה הצטרפת, עברנו אותך איזשהו תהליך של אונבורדינג? איתכם? כן. לא. אוקיי. אבל זה לא... שוב, אני זה בדיוק אם זה בסדר, איך אומר, הרמת לי להנחתה, זה... אתה לא יודע איזה צרות אתה נכנס, אביב. לא, אני אגיד, קודם כל, הסיבה היא שאני מכיר את התחום על בוריו, וכשהחלטתי שאני חיפשתי CRM שמתאים לפעילות שלי, אז הייתה החלטה מושכלת, מה שנאמר. והיה לי דרישות, היה לי ברור מה אני רוצה, ומי שמכיר אותי פה יותר, מי שמכיר פחות, שאני לא אצטער דיקטטור פוטין כזה, אבל אני בן אדם שהזמן יקר לו ויעילות, ואין לי זמן להסברים מיותרים. זאת אומרת, אני מתמודד טוב עם טכנולוגיה. אז סבבה, טוב, יאללה, אני יודע מה אני צריך לעשות, יודע מה אני צריך, חיים פשוטים, מתקדם. אז זה בקובע של, כאילו, אין לי זמן להדרכות, וכאילו, שיתחיל לסביר איפה אתה לוחץ על התפריט, מה שנקרא. מהצד ההפוך, דווקא מאוד מעניין מה שאתה אומר, כי מכיוון שאני עובד עם הרבה עסקים, בגדלים שונים, אז באמת גם לא היה ניסיון, המקום של הניסיון לתמוך, שהיה ניסיון באמת, בוא, תעבור הדרכות וכדומה, ובוא, כדאי לך לשמוע, כדאי לך להקשיב, אבל זה לא אני, אז כאילו, מצד שני לא היה דבר מפתה מהכיוון ההפוך של מה הפוטנציאל, בוא תראה איך יכולים אולי לייעל לך את התהליכים, או מה פתוח, יכול להיות שזה רק, לא, יכול להיות שכבר היה כמה, אבל לא היה איזשהו, בוא נכיר את העסק שלך, או איזה עוד דברים, אתה לא, אפילו לא חושב שאתה יכול להשתמש בהם. אז זה שאלון היכרות עם העסק. זאת אומרת, אפילו לא חייב להיות שיחה.
חשוב לנו להכיר את העסק שלך, או דברים כאלה, זה... זה עונה? זוהר? בעיקרון כן, ואני שמח שאמרת את מה שאמרת. בדרך כלל, לקוחות שמצטרפים לפאוורלין, זה לקוחות שאנחנו כבר יודעים מי הם. זאת אומרת, אני מקבל ליד, ואני מדבר איתו, והשיחה היא שיחה עסקית. זאת אומרת, אני מנסה להבין מה העסק שלו עושה, ואילו תהליכים הוא היה רוצה לנהל כאן. יש מקרים שאני גם עושה הדגמות על המערכת עם לקוח, ואני עוזר לו לראות איך המערכת יכולה לענות לו לצרכים, ואפשר להקפיל את זה להרבה מאוד עסקים אחרים, לאו דווקא לפאוורלינק את התהליך הזה. אתה גם אמרת לי בזמנו שאתה יודע מאוד מה אתה רוצה ושאני אעזוב אותך בשקט, בגדול. מסכים, לא, ולכן אני אומר, זה... לא, לא, הכל טוב, הכל בסדר, ויש גם לקוחות כמוך, זה בסדר, אני אוהב. לא, אתה הצטרפת בלי עבודה קשה. נכון, מה זאת אומרת, אני באתי, איך באתי לקנות? אפילו, כאילו, זה לא היה של בוא אני מברר מחירים וזה, באתי לקנות. נכון. אני חושב שאחד הדברים ש... שאני מסתכל גם על עצמי, ולכן אני שמח על הדיון הזה, כי אחד, אני סתמתי את הפה במילים יפות, תראה לי, עזוב אותי באמא שלך, עזוב אותי בשקט, אין לי זמן לקשקש. אז אני מסכים, כי מצד אחד אנחנו מאוד לא רוצים לנג'ז ללקוחות, מה שקרה, לא רוצים to oversell, overkill, מה שקרה, להקדיח את הבישול. זה מסכים איתך לחלוטין. המקום שזה, זה case study מדהים גם לעצמי, במקום של להגיד, רק שלמרות שזה לקוח מה שנקרא, שוואלה, הוא בא, הוא כבר סגור, הוא לא צריך... אבל זה המקום של לטפח אולי, ויכול להיות שאתה יודע, גם שנה אחרי, או חצי שנה אחרי, לבוא ולהגיד, וואלה, יצא משהו חדש כלקוח נבחר של פאוורלינק, או החודים שאתה עסוק, חשוב לנו להכיר מה השתנה בעסק שלך. אז ככה שזה כאילו משהו שאני אומר את זה פה לכולם, זה הרבה פעמים כבר זה אחרי אונבורדינג, אבל גם באונבורדינג עדיין אולי להתעקש אפילו על שאלון קצר, ודאי בקטע של כל אחד רוצה לדעת שבאמת, כל עוד זה מגיע באמת במקום של אכפתיות ולא סתם לחפור לבן אדם, ובמאמר מוזכר, שוב, אני אמרתי, אני אוהד פאוורלינק, ואני אגיד יותר מזה, זה למטרה, אני לא שתול. התקלות במחות CRM, תמיד יש שירות הלקוחות שלכם עדיף, עזר לי לה, רק לפני יום בדוחות, בדברים שהייתי צריך, זאת אומרת, גם כשאתם מאוד זריזים בתגובה, זה שפו. תודה. אחלה. אם יש עוד מישהו שנמצא איתנו ורוצה להתייחס, אני רואה פה הרבה אנשים שסגרו מצלמות ושמו ניוט, אז אני לא יודעת אם אתם איתנו או לא, אבל אם אתם איתנו ואתם רוצים להתייחס, אז נשמח. איך אתה מתמחר את המוצר? סליחה? איך אתה מתמחר את המוצר? בכמה שיותר יקר. אוקיי, כלומר? לא, לא, אני צוחק. תראה, זה מאוד תלוי בפעילות העסקית שלכם ובדרישות העסקיות, יש כמה מסלולים, גם ברמת הרישוי השוטף וגם ברמת ההקמה של המערכת. אם זה מקובל על חברי הפורום, אני פשוט אשים פה לינק לאתר שלנו, בצ'אט, ותרגישו חופשי להיכנס ולראות ולדבר ולשאול. ואם אתם רוצים גם משהו פרטני, אז אני משאיר פה גם את המייל שלי, כי לא נראה לי, אנחנו נרצה לחפור לכולם. על עלויות ומי נגד מי, אז תרגישו חופשי לפנות אליי. אבל בעיקרון זה מתומחר ברמה החודשית, לפי כמות יוזרים,
ובאופן תיאורטי יש עלות הקמה, זה מאוד תלוי בצרכים ובדרישות ובהקפי פעילות. אוקיי, תודה. בכיף. אוקיי, אז... בנושא אונבורדינג, אונבורדינג לא טוב שעברתם אולי אתם בתור לקוחות. אפשר ללמוד מהם? אני תמיד סקרן, כאילו בתור לקוח, אני תמיד להיות בני מודע לקטע של אונבורדינג, אז אני תמיד סקרן לראות איך עושים לי אונבורדינג, אז אני תמיד ער לדברים ידעו. ואני רוצה גם לדבר על הקטע של אולי אובר אונבורדינג, לפעמים זה מטריד קצת, כי אם אתה קונה אוטו חדש ואתה לא נעת עליו 100 קילומטר ואתה פעם מקבל אימייל, בוא תעשה רייטינג לנהיגה ותמליץ לנו על מישהו אחר, אז זה קצת לפעמים אובר אונבורדינג. אז זה עברתי די הרבה. מה שאני גם אומר, אבל גם ממליץ, אם מבקשים מהלקוח חוות דעת, אז אני תמיד ממליץ בכל הייעוצים שאני עושה, לבקש, לתת לו משהו בתמורה. כלומר, הלקוח הוא לא עובד עבורנו, אנחנו עובדים עבור הלקוח. אז אם הלקוח רוצים ממנו שייתן חוות דעת, רוצים ממנו שימליץ על לקוחות אחרים, אז כדאי לתת לו משהו בתמורה. המשהו יכול להיות עוד פיצ'ר של המערכת, המשהו יכול להיות עוד איזו הערכה של משהו חינמי שהוא קיבל, או שיכול להיות גם איזה כרטיס לקנות קפה בארומה, או משהו כזה, כן, אבל אני תמיד ממליץ לא להפוך את הלקוח להיות המשרת שלנו, לפני וזה אני רואה המון, אני רואה את זה הרבה, ואני גם רואה את זה שעושים את זה אליי, עד שלפעמים זה מעצבן, וגם במקרים קיצוניים, אפילו שבעצם הצלחתי להיות לקוח. דבר נוסף הוא מאוד מאוד חשוב, שוב, באובר אונבורדינג, לפעמים עושים מבצעים. בשלושה חודשים הראשונים אתה משלם כך וכך, ואחרי זה אתה תתחיל לשלם. אז בקטע מה שאמר בן בהתחלה, התאמת ציפיות בדברים האלו חייבת להיות מאוד מאוד מדויקת, במיוחד אם מכניסים לקוח על הקטע של, על איזה אינסנטיב מסוים. אז אם נותנים תמריץ מסוים, כדאי שלקוח ידע בוודאות מתי התמריץ נגמר, ומה יקרה אחרי שנגמר התמריץ. אני גם בקטע הזה נתקלתי בהמון חריקות, שאנשים נתנו תמריץ, אבל... אה, בטח, כן. הנה. סליחה? שאנשים נתנו תמריץ, אבל אחרי זה הם... זה לא היה ברור מה קורה אחרי, ואז פתאום לקוח ששילם אחד, פתאום משלם חמש, ולא מבין מאיפה זה הגיע, לא, ואז הוא כבר לא מרוצה גם כן. אז בוא נגיד, זה כבר ניואנסים בדקים יותר של אונבורדינג, לא לעשות אובר אונבורדינג, התאמת ציפיות מלאה מאוד, ואם יש שינוי מתוכנן בהסכם ההתקשרות, שזה מאוד מאוד ברור לכולם, מאוד מתוקשר, ואפילו התראה, עוד שבועיים ההסכם שלנו משתנה, ומעכשיו אתה תשלם חמש, בגלל שהסכמנו, כאילו, לא להסס להגיד ללקוחות גם דברים שאנחנו אולי לא רוצים להדגיש בפניהם, ולפני שזה אחד הדברים שאנשים עושים, וזה פוגע באונבורדינג. וללא קשר, אני לא יודע מה הסטטיסטיקה שלך אומרת בן, אבל להערכתי באונבורדינג, נופלים 50% מהלקוחות או משהו כזה, אני בטוח שאחוז ניכר מאוד בלקוחות. זה אתה צודק, זה לא, אצלנו זה לא 50%, זה גם מאוד תלוי בעסק, זאת אומרת, בגודל הלקוח. לקוח שיש לו בדרך כלל, נקרא לזה מעורבות פיננסית יחסית נמוכה, אז האחוזי נטישה שלו בתקופת האונבורדינג הם יותר גבוהים. ולקוח שיש לו מעורבות פיננסית יותר גבוהה, אז זה פחות. תחת זה כולן של כסף. אם לקוח משלם לי X, ו-X זה נניח, לא יודע מה, 300 שקל, אז בדרך כלל האצבע על הדק היא יותר קלה. לקוח שמשלם לי 2,000 שקל, גם תהליך המחירה הוא בדרך כלל יותר ארוך, וגם קבלת ההחלטות לנטוש, זו החלטה שהיא לוקחת יותר זמן. אם בכלל. כן.
אוקיי. טוב, אז אם אין יותר שאלות ודברים, אז אני חושבת שאנחנו יכולים לסכם. אז אריק, אם אתה רוצה לסכם כאן את המפגש. כן, תודה שהצטרפתם. זה היה מאוד מעניין, בן. מאוד, מאוד מובנה, מאוד מעניין. אני אישית נהניתי, אני מקווה שגם אתם. אני בטוח שאפשר להמשיך לתקשר איתנו, לשאול אותנו שאלות ונשאל את בן או שישירות לבן. נשמח להמשיך להיות איתכם בקשר. כל מי שנמצא פה וגם אלו שלא הגיעו יקבלו זימון לאירועים הבאים שלנו. נשמח שתבואו ותשתתפו. אם מישהו אגב יש לו תוכן מסוים שהוא חושב שהוא רוצה לעלות או שהוא רוצה שנחפש מישהו שיעלה, נשמח לשמוע רעיונות גם כן. אנחנו כרגע מתוזמנים עד אוקטובר, אבל אפשר לקבוע לנובמבר את הנושא שעדיין לא נקבע. אז תודה לכולכם, ונתראה בחודש הבא. אריק, שמענו נושא עם זה, אפשר, את הנושא של מחירות, שמענו שמעניין. חסר ידע. אוקיי, אז אנחנו נרשום לעצמנו את הנושא של מחירות, ואפילו נעשה סדנת מחירות קטנה. יש לנו פה כמה, יש בחדר הזה כמה מומחים. כמה מומחים. מחירות, אז אני מניח שאפשר לשלב כוחות ולעשות סדנת מחירות מאוד מאוד קטנה. טוב, אז תודה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.